לעדכן את פרטי פוליסת הביטוח ולהוסיף תזכורות לחידוש, להוסיף את נתוני קניית הבית, לשייך נכס למשקיע ולשתף איתו את הנתונים, וכך בעצם לא צריך לעדכן את המשקיע בכל פעם שנכנס כסף לדוגמה. כל פרטי הסכם הניהול מעודכנים ברמת הנכס, כך שזה מתבטא אוטומטית בחתימה של המשקיע על הסכם הניהול או הסכם ההשקעה, ואין צורך להזין את הנתונים ידנית. זה יכול להיות דמי ניהול חודשיים, עמלת חידוש חוזה וכדומה. ניתן להעלות מסמכים לתיעוד, זה יכול להיות הדואן, תמונות לפני ואחרי, או כל מידע רלוונטי שתרצו שיהיה נגיש. המערכת בעצם נותנת לכם לנהל את מאזן התקבולים וההוצאות של הנכס בצורה מאוד פשוטה. ניתן לעדכן אם דייר שילם כסף, אם העברתם כסף, להזין הוצאות שקשורות לנכס והוצאות כלליות, ולקבל תמונה על חשבוניות שעדיין לא שולמו. בעל הנכס יכול לצפות במידע מתוך החשבון שלו ולהתעדכן בכל נקודת זמן. ניתן להזין הכנסות או הוצאות, ובסופו של דבר לייצר חשבוניות כך שהדיווח למשקיע מתבצע אוטומטית, והוא יכול להעביר את המידע לרואי החשבון לצורך הכנת הדוחות השנתיים. ניתן לנהל את כל רשימת אנשי הקשר שלכם, גם אם זה דיירים, בעלי נכסים או אנשי מקצוע, לעדכן פרטים אישיים של הדייר בפרופיל, להעלות הסכם שכירות או לשלוח לו לחתימה אלקטרונית, לראות את מאזן החשבוניות, מה שולם, מה לא שולם, ואפילו לעדכן ביטוח דייר. את אותו הדבר ניתן לעשות למשקיעים בעלי נכסים. לעדכן את פרטי המשקיע, להעלות מסמכים, לראות אילו נכסים בבעלותו, ולצפות במאזן התשלומים עבור אותו משקיע. כך שכל המידע על המשקיע מרוכז במקום אחד, ומאפשר לך להוציא דוחות ולעדכן את המשקיע בכל רגע נתון. המערכת יודעת לייצר מגוון רחב של דוחות, גם עבור המשקיע, הדייר ומנהל הנכסים. כמנהלי נכסים ניתן לפתוח קריאת שירות עבור כל נכס. קריאת השירות יכולה להיפתח גם על ידי הדייר, כך שזה יכול לצמצם את הפניות הטלפוניות של הדיירים לחברת הניהול. ניתן לשייך את הקריאה לאיש המקצוע המתאים, להוסיף תזכורות ולסגור את הקריאה ברגע שהכל טופל. וכמובן, להוציא דוחות שמודדים את רמת השירות שלכם וכדומה. למערכת יש עוד הרבה אפשרויות, כמו העברת כספים אונליין, סינון דיירים, אחסון וניהול קבצים ועוד הרבה דברים מגניבים שנשאיר לפעם הבאה. זהו חברים, תודה רבה שצפיתם בעוד פרק של בוחרים נדל"ן. אני אלברט. אני אדר. ואני יונתן. ואנחנו בוחרים נדל"ן. עכשיו תראה את זה, זה תצחק על משהו שלא ראית. מה הוא עשית? עשית לו קרניים? למה? היה לך את זה מעט מלכתחילה, עשית את זה. אה, ראית את זה? בטח, אני אחרי שאני לא מסתכל על כל דבר שאתה עושה. יפה, יפה ששמת לב.